אנחנו נפתור שאלה עכשיו שעוסקת ברובה במשולש ושוקיים ותכונות וכל מיני דברים כאלה. הקישור שלה נמצא למטה, מתחילים. הנקודה M נמצאת על הגובה AD של משולש ושוקיים ABC. כלומר ABC הוא משולש ושוקיים, נקודה M נמצאת על הגובה. אז מה למדנו? ש-AD זה גובה. נסמן 90 מעלות. AD זה גובה כי נקודה M נמצאת עליו ואמרו שהיא נמצאת על הגובה. הוכח שמשולש CBM שווה שוקיים, טוב, בסעיף א', בואו נפזר נתונים, ידע, נפרוס ידע. אז משולש ושוקיים, זו שווה לזו. במשולש ושוקיים, הגובה לבסיס, זה הבסיס, כי אמרו לי שהשוקיים זה AB ו-AC. הגובה לבסיס הוא מתלכד עם התיכון ועם חוצה הזווית. אז אני יודע ש-AD הוא גם תיכון, כלומר, CD שווה ל-BD, D זה האמצע, זה המשמעות תיכון, וגם A1 שווה ל-A2, כי זה חוצה זווית. עוד פעם, גובה, תיכון וחוצה זווית, לבסיס מתלכדים עם קו אחד. מה עוד אני יכול לראות פה? זהו, אני אשאיר את זה ככה. אוקיי, אמרו לנו להראות ש-CMB, או BMC, איך שהם קראו לזה, שהוא משולש ושוקיים. עכשיו בואו נסתכל, הפוך. קודם הסתכלנו על משולש ושוקיים ואמרנו גובה הוא גם תיכון וגם חוצה זווית. עכשיו המשפט גם עובד הפוך. אם אני בא למשולש ואני רואה שגובה ותיכון מתלכדים, זה אומר שהמשולש שווה שוקיים. אני בא למשולש, אני לא יודע שהוא שווה שוקיים, אבל אני יודע שזה גובה ואני יודע שהוא גם תיכון. גובה ותיכון מתלכדו, זה משולש שווה שוקיים. או גובה וחוצה זווית. אם אני יודע שהוא חוצה זווית, אז גובה וחוצה זווית התלכדו, זה עם אותו קו. אם אני יודע שזו שווה לזו, וזה גם גובה, אז זה משולש ושוקיים. או, מה עוד לא עשינו? חוצה זווית ותיכון. אם אני יודע שזה תיכון, כלומר חוצה את הבסיס לשתיים, וזה גם חוצה זווית, אז עוד פעם תיכון וחוצה זווית התלכדו, אז זה משולש ושוקיים. כלומר, כל פעם עם אחת משתי, עם שתי תכונות מתחברות יחד, גובה ותיכון מתלכדים, גובה וחוצה זווית מתלכדים, תיכון וחוצה זווית מתלכדים, אז המשולש ושוקיים. אז עכשיו בואו נסתכל למשולש CMD. מה אנחנו יודעים על MD שהוא גובה? הנה, 90 מעלות. MD הוא גובה. אבל אנחנו יודעים, מהמשולש הגדול, אנחנו יודעים ש-D זה אמצע. D זה אמצע של BC. לכן MD הוא גם תיכון. מה יצא? גובה ותיכון מתלכדים, זה אומר שהמשולש ושוקיים. נתון גם זווית, אנחנו בסעיף ב', BMC 90 מעלות, הוכח שמשולש DBM שווה שוקיים. בסדר, לאט לאט. מי שקופץ, מי שמכיר, יש לו ידע מתקדם וצופה בסרטונים ואומר, יש פה את המשפט תיכון היתר שווה למחצית היתר, זה נכון, אבל כנראה מי שמתמודד כרגע בשאלה עדיין לא מכיר את המשפט הזה. אנחנו בשלב לימודים שהוא עדיין לא מכיר. אז לא נשתמש בזה. טוב, אבל רגע, בוא נעשה סדר. אמרו לי שזה משולש ושוקיים, גילינו שזה משולש ושוקיים, אבל יש פה זווית 90 מעלות. זה נקרא משולש הזהב, זה משולש ושוקיים שיש פה זווית 90 מעלות. ובכלל, בכל משולש שאני יודע, בכל משולש ושוקיים שאני יודע את אחד הזוויות, אני יכול למצוא את השאר. אני יודע שבמשולש ושוקיים, זוויות הבסיס שוות, כלומר C1 ו-B1 שוות. כמה הן שוות? 180, כל המשולש, פחות זווית הראש, פחות 90, זה יוצא 90, לחלק ל-2 זה 45. אז זו 45 וגם זו 45. אם אני אסתכל למשולש הזה, עכשיו BMD, יש לי פה 90, יש לי פה 45, סכום זוויות במשולש 180. 180 פחות 90 זה 90, פחות 45 זה 45. אז גם זה 45. והנה הוכחנו, לא רק שהמשולש הזה, גם המשולש הזה שווה שוקיים. הנה, אם זוויות בסיס שוות, 45-45, אז המשולש שווה שוקיים. כלומר, זה X, זה X, אז גם זה X, כן? X, X, כי זה D זה האמצע. דרך נוספת, לא כאילו כזה ביג דיל, זה 45, זה 45, זה, כן? אמרנו גובה תיכון, הוא גם חוצה זווית, אז זה 45. וזו 45, כאילו חסכנו את הסכום זוויות. לא כזה ביג דיל.
אבל זה X, זה X, זה X. טוב, אז הוכחנו, וכתוב נתון BC שווה ל-AM. BC ו-AM שווים. אתם רואים כמה נוח להשתמש ב-X'ים. BC זה שני X, אז גם AM זה שני X. חשבו את היחס בין שטח המשולש, ככה זה יחס, בין שטח המשולש ABM זה לחלק, לבין שטח המשולש DBM. תראו, הם כותבים פה משולש, אני הרבה פעמים מוותר על זה. חשב את היחס בין ABM, השטח של ABM, ל-DBM. ABM, DBM, אני כבר אומר לכם, 3, 2, 1, 2 ל-1. אני רק אומר לכם את זה כטיפ, אבל זה משפט שצריך להוכיח אותו. תמיד שאתם נמצאים במשולש כלשהו, ויש איזה קו פה שמחלק את המשולש, אז היחס בין השטח של זה לשטח של זה, כן, בין זה לבין זה, זה תמיד היחס של הצלעות, זה לזה. זה חלקי זה. הנה, יש לנו את זה פה בצורה הזו. זה לא יהיה התשובה שלי, בסדר? זה לא תהיה התשובה הרשמית שלי. נכון? יש פה את זה. A, B, D, וזה M. זה צריך להוכיח את זה, M. זה X, זה שני X. אתם רואים, כמו שאמרתי לכם, היחס בין זה לבין זה, זה הצלע הזו חלקי זו, אז גם פה, בין ABM, בין השטח הזה, אתם רואים את המשולש? זה המשולש וזה הקו שסרטטתי. פשוט המשולש הזה, ככה. אז היחס בין ABM ל-DBM, זה הצלע הזו חלקי זו. שני X חלקי X, 2. אז זה שיהיה לכם את האינטואיציה הזו. אבל בכל מקרה, צריך להוכיח את המשפט הזה, ולכן הוא לא מועיל לנו כמשפט. הוא נותן לי חיזוק לפעמים, שאני רוצה לקצר תהליך, אז אני מזהה את זה. 2 ל-1. כאילו אני יודע את התשובה מראש, אבל אני הולך לכתוב דרך. תשימו לב, שטח של משולש הולך צלע כפול גובה לחלק ל-2. בואו נלך על הפשוט. DBM, DBM. זה משולש ישר זווית. אז משולש ישר זווית זה נוח לעשות צלע ניצב כפול ניצב חלקי 2. X כפול X זה X בריבוע חלקי 2. זה DBM. עכשיו בואו נלך למשולש ABM. אנחנו מן הסתם ניקח את הצלע הזו, כי יש לנו שני X. עכשיו תגידו לי, איפה הגובה לצלע הזו, לצלע AM? נסרטט. AMB. זה משולש כאי זווית, זה השני X, זה הצלע. איפה הגובה? תראו שאי אפשר להוריד גובה ישיר, ככה, נכון? אז במשולשים כאלה, הגובה לצלע הזו פוגש את המשכה. הנה, זה הגובה. הוא פוגש את ההמשך שלה. 90 מעלות. זה קורה במשולש כאי זווית. הגובה לצלע הזו הוא תמיד גובה חיצוני, הוא בא מבחוץ. כלומר, במקרה שלנו, מי זה? הנה, זה המשולש, זה המשך הצלע, מי זה הגובה? BD. אז גם X, הגובה X. אז זה שני X והגובה X. השטח המשולש ABM זה שני X כפול הגובה כפול X חלקי 2. סליחה, כפול X חלקי 2, אבל X כפול X זה X בריבוע. בואו נעשה כלל האוזן. זה עולה לפה בכפל וזה יעלה לפה בכפל. קיבלנו שהיחס שווה ל-2 X בריבוע, בכוונה לא צמצמתי פה. זה עלול לבלבל אותנו, כפול 2, כי זה עלה לפה. חלקי מכנה זה 2, ו-X בריבוע עולה לפה. עכשיו נצמצם. 2 ו-2 יכולים לצמצם. X בריבוע עם X בריבוע מצמצם, קיבלנו 2 ל-1, 2 חלקי 1. היחס בין השטח הזה לזה 2 ל-1, כפי שאמרתי בהתחלה. בסדר? האמת, זו ההוכחה של המשפט הזה. אתם רואים? כי זה תמיד יהיה, אתם רואים? תמיד יהיה גובה משותף. גובה זהה בשניהם, ולכן היחס יהיה יחס הצלעות. אני הוכחתי את זה באחד הסרטונים. דלת, נתון BC שווה 12. מהו שטח המשולש? DBM. DBM, טוב. BC שווה 12. מהו שטח המשולש? DBM, זה. טוב, אם זה 12, אז לחלק ל-2 זה 6, אז X שווה 6. אבל גם זה X. ושטח של משולש ישר זווית זה ניצב, כפול ניצב,
חלקי 2. נצמצם את זה בזה, זה 3. 6 כפול 3. 18 יחידות ריבועיות. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.